Yo, sería poner a alguien. Ich kann nicht mehr sagen, die Leute. אני תקוע באמצע שום מקום עם אקדח. מה לעזאזל אני אמור לעשות? מה, אני רואה את הבסיס, בסדר. הגרפיקה מדהימה פה. אבל יותר מהגרפיקה זה הפיזיקה, זה מה שהסתירי. אני מצלם עכשיו טנק נוסע, נראה איך זה מצלם. אבל יש לאגים בזה. אוי, מי יורה עליי, רבאק? איפה ארגזי תחמושת? אה, איזה יופי. איזס, מישהו פוצץ לי את הצורה. מה הולך פה? למה יש לו טיל כתף עליו? למה זה מצלם? למה זה מצלם בכזה רגיל? או סוף סוף משחק פרסט פרסן שיש לו להטות את הגוף ימינה מעבר לפינות כמו שצריך. ה-MSI זה תוכנה גם בתשלום או שלא? MJPG Compression 30, לא יודע. קיצור, אני רוצה לסדר את זה שזה יעבוד טוב. על ה-BMP נגמר. What the fuck is going on? What the fuck is going on? אני לא מצליח להבין מה קורה פה. 715 שעות בלבד לי על בת היסוד. איך אני אמור להשיג נשק, סמולר?